היי לכולם, תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי, איזה כיף. אם אתם פה במקרה בפעם הראשונה, אז אני לרה וזה הערוץ יוטיוב שלי שעושה ככה באופנה, לייפסטייל, קצת איפור. אז ברוכה הבאה. אם בא לכם ככה להתארגן איתי ממוצרים חדשים שקיבלתי, שקניתי, מוצרים, יש מוצרים שאני מתנסה ממש בפעם הראשונה, יש מוצרים שניסיתי ככה פעמים בודדות, וכמובן לקשקש איתי, להתעדכן איתי על החודש האחרון, התואר, המבחנים, נולד לי אחיין ראשון, כל זה, אז תמשיכו לצפות. אז לפני שנתחיל, כמו שאפשר לראות, אני לא בחדר הרגיל שלי. כן, טל בחופש, הוא ישן, ואני חייבת לצלם את הסרטון הזה. אז הלכתי לחדר אחר, ואני מקווה שרואים טוב. שמתי רינג, מקווה שהתאורה בסדר, אני לא משתמשת ברינג הזה בדרך כלל. אז מקווה שקלעתי נכון בגוון אור. וזהו, בואו נתחיל. כמו שאפשר לראות מהכותרת של הסרטון, אני הולכת להשתמש במוצרים חדשים. יש מוצרים שככה ניסיתי להשתמש בהם מספר פעמים, ממש פעמים בודדות, ויש מוצרים שלא ניסיתי בכלל. לדוגמה, המייקאפ של ביוטי קר, שאני יודעת שקיבלתי אותו כבר די מזמן, אבל אפשר לראות שהוא עדיין סגור, ונראה לי שהגיע הזמן לנסות להשתמש בו. אז אנחנו פשוט נתחיל, ואני אספר לכם ככה על כל מוצר שאני משתמשת בו, וכמובן אנחנו גם נפטפט קצת, כי איך אפשר שלא? אז אני אתחיל מהפריימר של ביוטי קר. זה פריימר שהוא מתקן גוון אור. מה שכתוב עליו זה בעצם שזה פריימר לטשטוש והסתרה של כתמים אדומים בעור, סומק טבעי ואדמומיות. לפני כן שמתי קרם פנים כבר של פרומיס, לא חדש, ועכשיו אני אשים את הפריימר שעדיין לא ניסיתי. הנה, אפשר לראות שגם זה לא יוצא על ההתחלה. אופה, יצא. אף פעם לא ניסיתי פריימר בצבע ירוק. אני אפילו לא יודעת כאילו איזה כמות נכון לשים. אוקיי, אני נראית קצת לבנה. מפחידה, רוח רפאים, אבל אנחנו כבר נתקן את זה עם מייקאפ, אז אני אפתח את המייקאפ הזה. אז כמו שאמרתי, המייקאפ של ביוטי קר, מייקאפ סרום עם חומצה הילרונית, הוא יותר קליל מהמייקאפ שכבר ניסיתי שלהם, הדאבל קאבר נראה לי קוראים לו, והאמת שהוא מזכיר את המייקאפ של קטריס עם הטפטפת הזו והכל, ואני מתה על המייקאפ של קטריס, אז אם הוא יהיה גם מוצלח כמו המייקאפ הזה, זה יכול להיות שיחוק. אז אני אטפטף ככה מהמייקאפ ישר על הפנים. רגע, לא שמתי מספיק חומר, הנה עכשיו זה יוצא. ואני אשתמש בספוגית של סיגמה שהזמנתי מהאתר הפולני, כי אני השתמשתי בה כבר מספר פעמים ובינתיים אני ממש מרוצה. אז אני אקבע את המייקאפ רגע. אופה, זהו, רציתי ככה סתם לעדכן אתכן קצת על התקופה האחרונה. כמעט סיימתי תקופת מבחנים, יואו, נשאר לי מבחן אחד וגם זה מועד ב' שפספסתי בגלל הלידה של אחותי, פספסתי את המועד הראשון, אז אני ניגשת למועד ב' מן הסתם, וחוץ מזה כל המבחנים, גם אלה שממש דאגתי מהם, עברו בהצלחה. קיבלתי 85 פלוס כאילו בכולם, שזה אחלה ציונים, זה מה שככה שאפתי. אוקיי, המייקאפ, האמת אני אוהבת את הגוון שלו. רגע, בוא נראה. נראה גם שהוא ככה לא מתחמצן, לא משנה גוון,
אבל הוא יושב ממש יפה. הכיסוי שלו טוב, ליום יום הוא קליל גם, הוא לא מרגיש לי מייקאפ כבד. יכול להיות שגם זה שהוא עם חומצה הילרונית באמת משפיע על זה. וואו. כן, אני בינתיים אוהבת את מה שאני רואה. כמובן שאני אהיה עם המייקאפ במהלך היום. כמו תמיד, אני אעדכן אתכם ככה אם אהבתי או פחות אהבתי, איך המייקאפ החזיק, אם הוא היה עמיד. באמת אפשר לראות, כאילו פה יש לי נגיד חדשקון שהוא מסתיר אותו ממש יפה. אני כן אשים טיפה קונסילר של MAC, הסטודיו פיקס, הוא לא חדש, כאילו לא מוצר חדש. כמובן שאני משלבת פה גם מוצרים שאני כן אשתמש בהם, אבל הרוב הגדול זה מוצרים חדשים שככה אני מנסה בתקופה האחרונה, או שלא ניסיתי עדיין בכלל. אז כן, אני מטשטשת ככה את הקונסילר. נראה מצוין. מה אתם אומרים על הגילים החדשים שלי? מה זה, אהבתי אותם? לקח להם 3 חודשים בלבד להגיע. כבר איבדתי תקווה, אבל בסוף הם הגיעו אתמול והפתיעו אותי. אני אמשיך עם פודרה כדי לקבע את המייקאפ. הפודרה שאני משתמשת בה היא של לוריאל, הטרומאץ' בגוון 4. אז אני אשים טיפ-טיפה פודרה. זהו, איפה הייתי בלימודים? אז תכף מתחיל סמסטר שני, עוד שבועיים, כן. עוד שבועיים אני מתחילה סמסטר שני, אז אני שמחה שככה המבחנים מאחוריי. נקווה שגם את המבחן שיש לי שבוע הבא, המועד ב', אני אעבור ככה בהצלחה, ואני לא אצטרך עוד מועד. וזהו, מה רציתי ככה לספר לכם גם קצת על אחותי, כי באמת הרבה התעניינות, שזה כאילו מאוד משמח. אנחנו נמשיך רגע לגבות. אז כמו שאמרתי על אחותי, הרבה התעניינות, אמור מחר לדעתי, כאילו אני מצלמת, זה יעלה לפני הסרטון הזה, מחר אני מעלה את הוולוג לידה, אז בטח כבר ראיתם אותו, כי נראה לי זה סרטון שאין מישהו שיפספס. כבר ראיתם אותו, אז ראיתם שהוולוג לידה לא היה כאילו עם כל תהליך הלידה, או לא יודעת, כי פשוט לא הספקתי. קמתי בבוקר, בדיוק התארגנתי למבחן, וקיבלתי הודעה מגיסי, אנחנו בבית חולים. בלילה אחותי כתבה לי הודעה שיש לה צירונים קטנים, אבל זה עוד לא אומר שום דבר, כאילו זה היה ב-2 בלילה, לא, ב-3 היא שלחה לי, סליחה, ב-2 התחילו לה הצירונים, ב-3 היא שלחה לי את ההודעה, אני כמובן לא ראיתי את זה, ראיתי את זה רק ב-7 כשהתעוררתי, אז ראיתי את ההודעה ממנה שיש לה צירונים קטנים, אבל זה עוד לא אומר שום דבר, אז היא עוד בודקת ככה את הזמן ביניהם והכל, ואני שולחת לה בבוקר, אני קמה, שולחת לה הודעה, מאמי, איך את מרגישה, מה, כאילו יש איזושהי התקדמות וזה. מתארגנת למבחן, ואחרי חצי שעה גדי שולח לי הודעה, גדי זגיסי, שולח לי הודעה, אנחנו בבית חולים, כאילו מתכוננים ללידה. אני כאילו הלם, התקשרתי אליו, אמרתי לו, טוב, אני מסיימת את המבחן ואני באה, אני הולכת לעשות את המבחן ואני באה אליכם. אני בראש שלי, לידה ראשונה, זה ייקח זמן, עד שהצירים מתפתחים, עד שיש פתיחה, כל הדברים האלה. תיארתי לעצמי שזה ייקח קצת יותר זמן, ולמזלי, אפילו שלא הספקתי ללידה עצמה, אני שמחה בשביל אחותי שהכל עבר די מהר. באתי לצאת למבחן, התקשרתי לחברה שלי, אמרתי לה, אחותי בחדר לידה, חברה מהלימודים, היא אומרת לי, עזבי, תסעי אליה. שזה היה הדבר הנכון לעשות, כי אפילו הנסיעה הזאת של 1.5 שעות, אני הייתי על קוצים וכאילו רציתי להגיע, אז אני לא רוצה לדמיין לעצמי אם הייתי נוסעת למכללה שזה 1.5 שעות, 1.5 שעות עושה את המבחן, ואז חוזרת 2.5 שעות כבר לאחותי. אני הייתי מתחרפנת, לא הייתי מצליחה במבחן רק מהלחץ, אז אני שמחה שוויתרתי ונסעתי להיות עם אחותי. לפני שאני ממשיכה לחפור, אנחנו נשים קצת מסקרה, כן, זה הולך להיות אגב איפור די כאילו קליל כזה,
אני אשים מסקרה, זו מסקרה של איל מקיאז' שאני לא ניסיתי, קיבלתי אותה מחברה שלי לפני די הרבה זמן ולא יצא לי לנסות, אז מקווה שהיא עדיין טובה. כן, זה המפרשת שלה, ובואו ננסה לשים. אז מה שבאתי להגיד, החלטתי לנסוע לאחותי והכל קרה מאוד מאוד מהר. כאילו אם הם היו אומרים לי עוד ב-6, אני התעוררתי כזה, הסתכלתי על הטלפון וחזרתי לישון עד 7, שהם כבר בבית חולים, אז הייתי מספיקה. המסקרה יפה, תראו איזה הבדל, אהבתי. אז הייתי מספיקה, אבל הם בעצמם לא ציפרו כאילו שבאמת הכל התפתח כל כך מהר, הם לא רצו לתת כזה התראת שווא. אז הם אמרו כבר כאילו כשזה כבר היה ודאי בבית חולים, כשהתחילה הפתיחה, אז רק אז הם אמרו לכולם, וכאילו מפתיחה של 4 ל-8 ב-20 דקות, אין מצב שהייתי מספיקה. ושש דקות לפי הווייז שאני מהבית חולים, 6 דקות אני כבר בתוך אשדוד, בפנייה לבית חולים, 6 דקות גדי שולח לי הודעה, מזל טוב, נולד לך אחיין. אז כן, קצת פספסתי, ומאוד רציתי להיות עם אחותי, כאילו גם היא רצתה שאני אהיה איתה. אני שאלתי אותה גם לפני, כאילו את רוצה שאני אבוא ללידה? אז היא אמרה לי כן, אני רוצה שאת וגדי תהיו איתי. אז קצת התבאסתי, אבל באתי מיד אחרי והייתי איתה ועזרתי לה, והיא פשוט גיבורה, ילדה בלי אפידורל, שזה באמת היה השאיפה שלה והיא עמדה בזה, כאילו איזה אלופה, הלווה על כולנו, כאילו הכוח סבל שלה. וגדי אמר לי גם שהיא הייתה כל כך כאילו מדהימה, מאופקת, אין לי מילים, כאילו אני כל כך כל כך מתבאסת שלא יכולתי, פשוט לא יכולתי להיות איתה ברגע הזה. טוב, זו המסקרה, האמת שאני ממש אוהבת אותה. אני אוהבת מסקרה שהיא כאילו מעריכה, מבליטה, אבל עדיין די עדינה, ונראה לי ש... נראה לי שאני הולכת להשתמש בה הרבה עכשיו, מה זה? איפה הייתי? כן, אז פספסתי, הגעתי באיחור, ואז כמובן הייתי שם איתה כל היום, חזרתי הביתה בלילה, זה היום חמישי, יום שישי בבוקר הייתי בבית, ואחר הצהריים הגעתי אליה, היא הייתה באפס הפרדה, אז ככה היא הייתה צריכה מישהו שיהיה איתה בלילה, והעדפתי שזו תהיה אני. גם גדי, אין מה לעשות, הם היו כבר עייפים, מותשים, הם לא ישנו יומיים, כי כאילו זה, הם היו ערים כל היום, ואז זה התחיל בלילה ונמשך עד היום אחרי. אז לפני שאני ככה חופרת, משתמשת עכשיו בשבוע האחרון בברונזר של פלורמר. זה ברונזר שהוא קונטור יבש והוא מהמם ופיגמנטי בטירוף, תראו, ויש פה כוכב כזה שזה יפה ממש. אצלי זה גוון מט מוקה 07, ואני גם עם המברשת שלהם שהיא מושלמת, אז אני שמה את זה סופר בעדינות כי הוא פיגמנטי. אז אני רק אשים, אני אמשיך בסיפור. תראו איזה יפה הוא. מקווה שרואים טוב. כן. נשים גם בצד השני. כן, אני ממש אוהבת את הגוון שלו. נכון? יפה? כן, אני גם חושבת. סומק, אני משתמשת עכשיו בסומק שהזמנתי מהאתר הפולני, הראיתי לכם אותו. זה של רבולושן, וגם המברשת של רבולושן. פשוט האמת אני לא סגורה עליה, יכולות להיות יותר טובות, אבל סומק אני שמה כזה ממש נגיעה, אז בינתיים זה מספק אותי. ממש ככה אני עושה טיפה. האמת שהגוון שלו עדין וממש יפה, אני משתמשת, אתם רואים, זה 3 גוונים.
אז אני משתמשת בשני אלה, כי זה טיפה מרגיש לי ורוד מדי, אני לוקחת מפה. ואני אוהבת את המראה הזה, טיפה שזוף, טיפה על האף. נגיעה ככה אחרונה לפני האודם, אני שמה את המיני אילומינטור של פלורמר. שמה את זה טיפה בתור שימר, אפשר להשתמש בזה גם כצללית לעצם הגבה, זה מאוד יפה. אני פשוט שמה ככה עם האצבע ושמה פה טיפ טיפה שייתן לי ככה גלוב, ככה טיפה וגם פה קצת. זהו, אז אני אספר את הסיפור, אני אסיים את הסיפור בקצרה, כי נשאר לי רק אודם, זהו, כן, זה סיפור סופר קליל, ככה לנסות את המוצרים החדשים ולעדכן אתכם אם אהבתי את המייקאפ, אנחנו נדע את זה עוד כמה שעות. אז איפה הייתי? אז בקיצור, ישנתי עם אחותי את הלילה של שישי, הייתי שם איתה, וצילמתי קצת מהבית חולים מהרגע שהגענו וגם ביום הזה שהייתי איתה, והסרטונים נמחקו. כן, זה מבאס יותר בגלל שזה מזכרת, רציתי גם להעלות את זה לבלוג, אבל יותר מבאס שזה באמת מזכרת מהיום הזה. מזל שכולם גם מצלמים היום בטלפון, אז כאילו יש מזכרות, אבל עדיין רציתי את מה שאני צילמתי. היה גם סרטון שלי באוטו שאני נוסעת, שיצאתי ואני כולי בוכה, ואפילו אמרתי בסרטון, בחיים לא ראיתם אותי במצב כזה שסערת רגשות ואני מתרגשת ואני בוכה, וכאילו לא ראיתם אותי במצב הזה, וכן רציתי לשתף את זה, וגם זה נמחק. אז טוב, כנראה שמישהו למעלה לא כל כך רצה שתראו את זה לצערי, אבל לא נורא, אנחנו, יהיה לנו עוד לידות בעזרת השם, יהיה לנו עוד שמחות ועוד דברים, ואני אשתף אתכם, כאילו אני בטוחה. זהו, אני אסיים עם האודם Kiss Me More, שזה ליקוויד ליפסטיק, גם כן של פלורמר. הם באמת שלחו לי ככה כמה מוצרים, ובינתיים אני ממש ממש מרוצה. שמתי את השפתון הזה פעם אחת והוא לא זז, אז מי שמחפש את שפתון שלא זז, אני כבר יכולה להמליץ עליו, כי הוא לא זז. אני אשים אותו בזה צבע, מה זה יפה, אני אגיד לכם איזה גוון זה. זה גוון 10, יש לו גם ריח טוב. אז אני אשים את זה, הוא כהה, אז אני צריכה להיות זהירה, אז אני חוזרת אליכם עוד דקה. אז זה הגוון המושלם שתכלס עושה את כל הלוק. תראו איזה לוק פשוט, וככה אספתי את השיער ו... היה מושלם, הוא עוד לא התייבש, עוד רגע הוא התייבש וזה יהיה מדהים מדהים מדהים. אז אני מקווה שאהבתן את הלוק ושנהנתן מהסרטון, קשקושים ועדכונים ככה, כן, מהתקופה האחרונה, זה מה שעבר עליי, מבחנים ולידת האחיין שלי. זה נין ראשון אצלנו, נכד ראשון, אחיין ראשון, אז אנחנו סופר מתרגשים, וסביר להניח שאתם תראו אותי הרבה בסרטונים אצל אחותי ובלוגים וכאלה, כי כל רגע פנוי שיש לי עכשיו אני רצה לשם מנוסעת. עכשיו שאני אחזור ללימודים זה יהיה קצת יותר קשה, אבל אנחנו נסתדר. זהו, אז אני באמת באמת מקווה שנהנתן מהסרטון, וכן יהיה סרטון עם אחותי, כי גם באינסטגרם אני רואה שאני מעלה שאלות תשובות על משהו אחד, ושואלים שם, היה ברית, איך קוראים לו, מה עם אחותך, איך היא מרגישה, אז כזה, כן, קצת שכחו את חוקי המשחק, אבל לא נורא, אני מבינה שזה מקווה
מהנאה טובה ומהתעניינות. אז אני אעשה סרטון גם עם אחותי בנושא, כשהיא קצת תתאושש ותחזור לעצמה ויהיה לה כוח לזה. רק כשיהיה לה כוח אנחנו נעשה משהו. אז אם יש לכם שאלות ספציפיות, דברים שבא לכם לדעת, רעיונות לסרטונים איתה ככה אחרי הלידה, תשאירו לי למטה הכל. אני מבטיחה שזה יעלה. אני גם חוזרת עכשיו בכל הכוח ליוטיוב, כי כן, קצת הזנחתי בתקופת מבחנים, לא היה לי זמן, אבל זהו, אנחנו חוזרים לשגרה, סרטונים פעמיים בשבוע לפחות. ואנחנו נסיים כמובן עם זה שאם יש פה מישהי שעדיין לא רשומה במקרה לערוץ, או שהיא חדשה פה ורק הגיעה, אז זה הזמן ללחוץ על הכפתור האדום למטה, הסאבסקרייב, ולהירשם לערוץ שלי. תעזרו לי להגיע ל-3,000 מנויים. אני מחכה לזה בקוצר רוח, אני מכינה לכם הגרלה מטורפת, וכאילו יאללה, תקדמו, תעזרו לי, תקדמו עניינים. זהו, חוץ מזה, באמת, אם אהבתן את הסרטון, אני מאוד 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 אשמח שתעשו לו לייק ותעזרו לי לקדם אותו. וזהו, תשאירו תגובה למטה אם ככה יש לכם שאלות, כמו שאמרתי לאחותי, רעיונות לסרטונים ודברים כאלה. אני אשמח לשמוע, כי אני עובדת על זה וזה יקרה ממש בקרוב. זהו, אני מקווה שאהבתם את הלוק שיצא. זה אומנם לוק פשוט, אבל קלאסי ויפה, והאודם ככה שלדעתי הוא מקפיץ פה את האווירה. זהו, אני לא אחפור יותר מדי, אני שולחת לכם נשיקות והמשך שבוע מדהים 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 מדהים. יאללה ביי אהובות שלי. אז הבטחתי לכן עדכון על המייקאפ, איך הוא יהיה בעוד כמה שעות. חזרתי הביתה, הורדתי את השפתון כמו שאפשר לראות, ואכלתי, ועברו בערך 4 שעות מאז שצילמתי את הסרטון, ואני חייבת להגיד שאני סופר מרוצה. קודם כל אפשר לראות שהברונזר יושב מצוין, הסומק, הכל יושב ממש ממש טוב, לא נהרס, לא נמחק, המייקאפ מחזיק טוב את האיפור. אפשר לראות שלא בולט לי שום דבר באף או פה בסנטר, לדוגמה בדאבל קאבר זה כן בלט, אז את המייקאפ הזה אהבתי יותר, הכיסוי שלו מצוין. אני ממש ממש מרוצה, האמת שאני מופתעת לטובה. ממליצה, הוא עולה 15 שקלים, תקשיבו, באמת זה פתרון, מה זה מצוין, כאילו מחיר נמוך אבל המוצר כאילו לא נופל ממוצרים במחיר יותר גבוה. אני ממש ממש מרוצה, אני אראה לכם טיפה יותר מקרוב שתוכלו לראות ממש טוב את המייקאפ. אז זהו, אני אסיים פה את הסרטון עכשיו באופן סופי. כמובן בתגובות אני אכתוב לכן גם בסוף היום, אני עוד נשארת עם האיפור, יש לי יום ארוך לפניי, ואני עוד אכתוב לכן מה דעתי בסוף היום. אחרי 4 שעות, מצוין, בואו נראה מה יהיה המצב אחרי 10 שעות, מעניין. כמובן אני אתקן אתכם בתגובות למטה. יאללה, סיימנו סופית את הסרטון, ביי!